ברוכים הבאים, הגעתם לאתר של תעשיות ניר גלים, המובילים בייצור ושיווק ציוד לגני ילדים ומוסדות חינוך. רוצים לקבל הצעת מחיר? זה ממש פשוט וקל. נקליט בגוגל תעשיות ניר גלים וניכנס ישירות לאתר. כאן מחכה לכם עולם שלם של מוצרים, מעוצבים, בטיחותיים ומותאמים במיוחד לגיל הרך. תוכלו לגלול בין הקטגוריות, להתרשם ולהתאהב. בתחתית האתר תמצאו תפריט נוח עם קישורים שימושיים ופרטי קשר. ובסרגל העליון מעבר מהיר בין קטגוריות לפי מה שמעניין אתכם. פותחים גן חדש? בשעה טובה. כדי לחסוך לכם זמן ריכזנו רשימת ציוד ערבות מלאה ומותאמת אישית. אפשר לקבל הצעה לכל הרשימה או לבחור את מה שמתאים בדיוק עבורכם. גם חדרי ג'ימבורי? לגמרי. אנחנו איתכם בכל שלב, מהרעיון ועד לריהוט מוכן בשטח. העיצוב שלנו לא מקרי, הוא נולד מתוך היכרות עמוקה עם הצרכים של הגננות, הילדים והמרחב החינוכי. כמובן שכל המוצרים מיוצרים בארץ, כחול לבן, ועומדים בתקני איכות מחמירים, כמו איזו ומכון התקנים. מחפשים משהו מסוים? הקלידו את שם המוצר בשורת החיפוש למעלה, טיפ קטן. לפעמים יש יותר מדף אחד, אז כדאי לשים לב לתוצאות. בסרגל הימני תוכלו למצוא מעבר מהיר ונוח בין הקטגוריות השונות. מצאתם פריט שמדבר אליכם? בלחיצה אחת תוכלו להיכנס אליו, לקרוא יותר ולהוסיף אותו לרשימת הבקשה שלכם להצעת מחיר. התפריט הצידי ייפתח ויאפשר לכם ללחוץ על שלח בקשה להצעת מחיר, ממש כמו תראו עכשיו על המסך. משם תעברו לדף הסיכום. כאן תוכלו לעדכן כמויות, למלא פרטים, ואם יש לכם בקשות מיוחדות, כתבו לנו בשדה המתאים בתחתית הטופס. סיימתם? קליק אחד על הכפתור הכחול שליחת בקשה להצעת מחיר, וזהו. אנחנו נדאג לכל השאר. צוות המחירות שלנו כבר מתחיל לעבוד על ההצעה, ותקבלו אותה למייל בהקדם. ולסיום, מוזמנים לחפש את תעשיות ניר גלים גם בפייסבוק ולעשות לנו לייק, כדי להישאר מעודכנים בכל מה שחדש. בהצלחה!